סליחה, שנות ה-90, תרגיל המסריח, פרס חובר עם החרדים ומחליטים בעצם רגע לפני ההחלפה, לפני הרוטציה, להחליט שפרס יהיה ראש הממשלה והחרדים יתמכו בו. נחתמים הסכמים קואליציוניים, דקה לפני מה קורה, כאילו מגיע רגע ההצבעה, מזרחי וורדיגר, שני חברי כנסת חרדים, לא מגיעים להצבעה, והממשלה לא מקבלת את האמון, ומתפזרים ובחירות מוקם, נכון? הריטואל הזה מוקם. אבל בין לבין, מספר חברי מרכז ליכוד, במוצם עורך דין שליט, רוצים לראות את ההסכמים הקואליציוניים שנחתמו כבר. ומה אומרים להם? לא, למה לא? היה איזבון קלמן פיטר וכולי, זה לא עניין שלכם. הסכמים קואליציוניים לא נוגעים אליכם. אתם חברי מרכז ליכוד, אין לכם שום קשר להסכמים קואליציוניים שנחתמו בין העבודה לבין המפלגות החרדיות. בית המשפט העליון אומר, יש להם זכות, כי יש עניינים שיש בהם אינטרס ציבורי. עכשיו, למה אני מזכירה את זה מעבר קצת לפלפל ולהיסטוריה? תדעו לכם שאנחנו ממש בשלבים מתקדמים, למה? כי בשנת 1998, ואני אקצר את הסיפור, אחרי לחץ פיזי לא מתון על הממשלה, נחקק חוק חופש המידע, נכנס לתוקף ב-1999, תכף נדבר מה הוא אומר. אני רק אגיד, אמרתי בלחץ פיזי לא מתון, חוקי חופש מידע, בהגדרה שלהם בכלל, בעולם, הם חוקים של האופוזיציה. היטיב להגדיר את זה בלר, שהוא כראש אופוזיציה אמר, אני אחוקק חוק חופש המידע באנגליה, ואופס, הוא נהיה ראש ממשלה. ובשנת 2000 הוא נחקק חוק חופש המידע באנגליה, תראו, הקדמנו אותם. רק הוא נדחה בחמש שנים. אני מודה שתמיד חשבתי, או כך סיפרו לי האגדות, שהחוק נדחה בחמש שנים כי הבריטים כמו בריטים. החליטו לקחת את החוק ברצינות, הקימו אתר אינטרנט, העבירו הדרכה את כל הפקידים שלהם, אגב, מה שהיה נכון. רק הגיע לכאן הנציב חופש המידע הבריטי, ואז הוא אמר לנו שהסיבה האמיתית היא שבלר לא חשב שהוא יהיה ראש ממשלה. ופתאום את החוק שהוא קידם באופוזיציה, הוא היה צריך לעשה בממשלה. והוא דחה את זה כי הוא אמר ש... לא חושבים בחוק שהוא... כן, לא יודע, ובשנת 2005... זה נגד ההם, זה נגד ההם, זה לא... כן, לא התכוונתי שאני אצטרך להיות שקוף, התכוונתי שהם יצטרכו להיות שקוף. ולפני שנתיים הייתה ועדה שבדקה את אופן יישום חוק חופש המידע באנגליה, והוא הצהיר בפני הסנאט שהטעות הכי גדולה שלו כראש ממשלה, הכי גדולה שלו, הייתה לחוקק את חוק חופש המידע. זה צוטט בכל העיתונות וכו', אז כן, יש טעויות. אבל אגב, צוחקים צוחקים, חוק חופש המידע הופך להיות אישיו במדינות אוסטרליה, עכשיו לקראת בחירות, רוצו לבטל את נציבות חופש המידע, זה הפך להיות אישיו משמעותי, האופוזיציה אמרה, אם אנחנו נבחר, כמובן אנחנו לא נבטל ונחזק את הנציבות. קיצור, יש מדינות שאנחנו לא נמצאים שם, שחופש המידע הוא נושא אקוטי. אבל מה, אבל בסדר, סליחה, באמת דיברתי בסיסמאות, אז מה זה חוק חופש המידע? חוק חופש המידע, כמו שהזכרתי, שנכנס לתוקף ב-99, בעצם קובע, ותסלחו לי כי אני כן נקריא את הסעיף אחד, אומר לכל אזרח או תושב, אגב, גם למי שהוא לא תושב, אם זה מידע שנוגע לזכויות שלו, הזכות לקבל מידע מרשות ציבורית בהתאם להוראות חוק זה. עכשיו, זה לכאורה ארבעה דברים. א', אתה צריך להיות אזרח או תושב, וכמו שאמרתי, לא תושב, אבל מידע שנוגע אליך, לזכויותיך, יש לך את הזכות לקבל מידע. מידע זה מידע שקיים ברשות באיזשהו אמצעי פיזי לצורך העניין. הוא יכול להיות מוקלט, הוא יכול להיות מוסרט, הוא יכול להיות, אבל הוא לא ידע. כלומר, כשקצת גם דיברנו על זה לפני כן, כשאתה רוצה לבוא ולהגיד, למה ראש הממשלה החליט לפזר את הממשלה, אוקיי? כל עוד אין לזה תיעוד, כל עוד הוא לא ישב והיה פרוטוקול ואומר, אני רוצה לפזר את הממשלה, כי ככה וככה, ואני אתה נקרא. כל עוד אין איזשהו תיעוד לפרוטוקול או למשהו שהוא אמר למישהו, אז זה לא מידע, זה משהו שנמצא לראש הממשלה בראש. אין זכות ואין אפשרות לבוא ולבקש את זה, אבל כל דבר אחר שיש לו איזשהו תיעוד, אז יש זכות לקבל את המידע. החוק מדבר על העלות? מה זה? החוק מדבר על העלות? כן, תכף נדבר. כן, יש אגרות חופש המידע. אגב, עמותה, אני אגיד, עמותה יש לה פטור מהגשת בקשה. אם אתם מגישים כאזרחים סתם כמשהו שמעניין, זה עולה 20 שקלים? 30 שקלים. 20 שקלים. 20 שקלים, בוודאו. 30 שקלים לשעה. יש רגע, יש, טוב, תכף נדבר על האגרות. יש אגרות מסוימות, אני אגיד לכם את התעריפים. לפני 28 למרץ היה 101 שקלים לאגרת בקשה, 54 שקלים לשעה. זה ירד ב-28 למרץ.
בשנה האחרונה. רשות ציבורית זה צריך להיות אחת מכ-1,000 רשויות היום, בערך של חוק חופש המידע חל עליהם. משרדי ממשלה, רשויות מקומיות, חברות עירוניות, קופות חולים, מועצות דתיות, גופים נוספים ששר המשפטים, שרת המשפטים ראשית להחליט בצו, שני גופים שעלו לכותרות לאחרונה, זה החטיבה להתיישבות וקק"ל, ששרת המשפטים רצתה להחיל עליהם, לא הסתייע, תודה. ובהתאם להוראות חוק זה אומר, חוק חופש המידע קובע איזושהי פרוצדורה שתכף נדבר גם אגרות לא אגרות. מה שאני מראה לכם כאן זה האתר המרכזי לחופש המידע, אני קצת אולי מקדימה את המאוחר, אבל זה אתר שהקמנו ביחד עם ממשל זמין, שהוא נועד, יש לו שני דברים מרכזיים, זה הדף המרכזי שלו, שבו יש ככה הצצה להכל, איך מגישים בקשה, תשובות אחרונות שעולות במאגר, קצת עדכונים וכדומה. יש לו בחלק העליון בעצם שני החלקים מרכזיים, אחד זה הגשת בקשה. עשינו וויזרד מאוד פשוט של כל מי שרוצה להגיש בקשת חופש מידע, יכול בצורה מאוד פשוטה להגיש, כמו שאתם רואים, עמותות זכאיות לפטור וכולי, אפשר לבחור את הרשות מרשימה את כל הרשויות. אגב, וככה אתם יכולים, אין כאן עדיין את כל 1,000 הרשויות, אבל יש לנו כ-375 רשויות בוויזרד, יש לנו עוד כ-300 רשויות שנמצאות בטופס, אבל לא נמצאות בוויזרד, לא ייכנס כרגע למה, אם זה עניין אותם אני אגיד, אבל הרעיון הוא באמת לעשות תהליך מאוד מאוד נוח ופשוט. מי שכבר מכיר את ההליך ויודע מה הוא צריך לעשות, אז יש פשוט אפשרות להגיע ישירות לטופס הגשת בקשה. זה הטופס הראשון, אגב, ממש התעקשנו עליו, זה גם בזכות בני, אבל שהוא נתמך גם בפיירפוקס וגם בכרום וגם באקספלורר, כאילו משהו שנראה לנו מאוד טריוויאלי, אבל לדעתי עדיין זה הטופס היחיד בממשלה שעומד בדרישות הללו. מה זה? זה היחיד. כן, והראשון, שינו, אתה לא יודע כמה זה היה קשה לקונספט הזה. אבל הרעיון הוא באמת היה לייצר אתר שהוא מאוד ידידותי למשתמש ונוח ולא רק למבינים ויודעים. העדן השני שלו הוא מאגר התשובות. אנחנו, מי שעקב ורואה, הרעיון הוא בעצם שאם מישהו הגיש בקשת חופש מידע והרשות בדקה והחליטה למסור את המידע, שהמידע הזה יעלה לאתר. כי אם זה מעניין מישהו אחד, זה כנראה מעניין, זה יעניין עוד אנשים, וחבל שהוא יבוא ויגיש בקשה שוב, או יכול להיות שהוא רוצה לבקש נתונים דומים, אבל הוא יראה כבר את הבקשה ויגיד, אוקיי, אני צריך את זה וזה מספיק טוב לי כי אני רוצה לעשות את הכתבה מחר, או את המחקר של שאין לי זמן להתעמק בו ולחכות עד שהממונה יענה לי. אז הרעיון הוא באמת לבוא ולהציג את כל התשובות. אגב, אנחנו רוצים שגם תשובות שליליות יהיו, כדי שאם אתה מבקש משהו שאתה יודע כבר שביקשו והתנגדו, אז אתה גם לא תשלה את עצמך או לא תטריח את עצמך, או שאתה מראש תדע עם מה אתה הולך להתמודד. אנחנו פרסמנו הנחיה שכרגע זה טיוטה, כל ההנחיות שאנחנו קודם מעבירים אותה כטיוטה להערות הציבור, שיחייב את כל הרשויות להעלות תוך שבועיים את הבקשה. למה אנחנו נותנים את התשובה, למה נותנים שבועיים? כי הרעיון הוא, איך זה נקרא? כי הרעיון הוא לאפשר שאם עיתונאי או חוקר או מישהו ייהנה מהפירות של עצמו, אגב בעיקר עיתונאים, כי אנחנו כן מנסים לעודד עיתונאים לעשות שימוש בחוק, אבל לא שהמידע יישאר בלעדית אצלהם. אגב, זה נוצר לנו מצב אבסורדי, אתם בטח שמעתם את כל הרעש התקשורתי על ההוצאות ועל שרים, שמשרדים שכבר כל המידע היה בתקשורת, כל המידע נמצא באתר של התנועה לחופש המידע, וכשאנחנו אמרנו בואו נעלה את זה גם באתר המרכזי, הממשלתי, כי בכל זאת שכבר מסרתם את המידע, אז שהוא יהיה כמו שצריך, לא מוכנים בשום פנים ואופן, בעיקר בנושא של מוסרים. אז אני קצת ככה אולי קפצתי, צללתי, אבל באמת אם אני חוזרת לנושא של הוראות החוק, אז אני רק אגיד ככה מאוד מאוד בגדול מה החוק קובע. החוק דבר ראשון קובע שלוש חובות של מה שנקרא הפצת מידע האיזון, כלומר שהרשות צריכה למסור בעצמה. אחד זה נושא של מידע סביבתי, הוא חל פחות אגב על משרדי הממשלה, יותר רשויות מקומיות, בתי חולים ממשלתיים שיש להם בדיקות של ארובות ודברים מהסוג הזה. יש חובה לפרסם הנחיות מנהליות, אחת ההוראות הכי חשובות שכמעט לא מקוימת, אחוזים מאוד קטנים מהרשויות מפרסמות. הנחיות מנהליות זה בעצם כל ההנחיות הכתובות שעל פיהם הרשות עובדת, שמחליטה
איך נותנים דרכון, זמנים, כל הדברים שבאמת על פיהם הספרים הפנימיים שעל פיהם הרשות עובדת, הם אמורים להיות... זהו, את משרד הפנים ורשות האוכלוסין הם במצב טוב, עכשיו גם המתפ"ש, כגישה... לא, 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 ממש לא, המצב, בגלל שהייתה עתירה של האגודה לזכויות האזרח, והיו כמה עתירות, ועכשיו המתפ"ש מפרסמים, כי הייתה עתירה של גישה, כן, זה לאט לאט, אנחנו מנסים כל פעם שזה יהיה באופן יזום. יש כמה משרדים, משרד הבריאות, משרד הבריאות ומשרד החינוך אגב, הם כן מפרסמים את זה באופן יותר עקבי, פשוט כי יש מה שנקרא חוזרי מנכ״ל ורוב ההוראות נמצאות שם, ואז הם עושים את זה באופן מאוד סדור, או החשכ״ל. כלומר, הגופים שיש להם חשיבות, שאומרים, אנחנו רוצים שידעו את ההוראות, אז מפרסמים. ומי שיותר אדיש לזה, בוא נאמר, אז הוא פחות מודע ועושה מאמץ פחות, אנחנו... גם בזה מנסים לטפל, והדבר האחרון הוא דוח שנתי, שאחת לשנה הרשות צריכה לפרסם דוח שנתי, שכולל מידע לפעילות ועניינים נוספים, כמו לדוגמה תקציב שנה קודמת, תקציב שנה הנוכחית, הוצאות שנה קודמת. מי שיפתח את הספרים או את הדוחות יראה שונות מאוד מאוד גדולה בספרים, אנחנו מנסים לייצר כרגע איזושהי אחדה, ויותר מזה אנחנו מנסים לעשות עכשיו איזשהו מהלך שנעשה בארצות הברית. בארצות הברית, שוב גם, יש חוק חופש המידע מ-1966, יש שם מה שנקרא ה-reading room. התפיסה היא מ-1966, שבו בעצם בכל משרד או בכל רשות ציבורית כשאתה מגיע, אתה יכול להיכנס לחדר, ובחדר הזה יש את כל המידע שיכול להיות חשוף לציבור, זה יכול להיות חוקים, זה יכול להיות מסמכים פנימיים, אבל שאין בעיה לחשוף אותם לציבור. ה-reading room הפך להיות כמובן וירטואלי, ואובמה חייב את כל הרשויות כשהוא נכנס לתפקידו ב-2009 לעשות אקשן פלן חדש, שלבוא ולהגדיר מחדש מהו ה-reading room שלך. ואנחנו רוצים לעשות אותו דבר עם הדוח השנתי. הדוח השנתי הוא מאוד מיושן, יש בכלל חובה להדפיס אותו בעותקים לספריות, משהו באמת ארכאי לגמרי, לתקופה שבכלל כמובן לא לכל רשות היה אתר אינטרנט, בטח לא שכל אחד גלש מהסמארטפון שלו ורצה לקבל מידע. ואנחנו מנסים כרגע להפוך את התקנות למשהו שהוא באמת עונה על הצרכים העכשוויים. כלומר, שבעצם הדוח השנתי הזה, המאוד מיושן, לא באמת יהיה דוח, אלא היה מפרט של מה צריך להיות באתר אינטרנט של רשות. אז אתם יכולים לשים את התמונה של השר, ואתם יכולים להציג כל מיני פרויקטים שלכם, אבל חייב להיות איזשהו מפרט מאוד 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 ברור מה הדברים שצריכים להיות באתר. תכף, אנחנו כמובן עושים את זה ביחד עם ממשל זמין. אגב, מי שעוקב אחרינו יודע שאנחנו פרסמנו לא מזמן הנחיה של פורום פתוח. הרעיון הוא שיהיו דברים מסוימים שאנחנו רוצים לגבש, כלומר יש הנחיות שאנחנו חושבים עליהן, רוצים אותן לציבור, שומעים הערות. יש הוראות שאנחנו רוצים מראש לגבש יחד עם הציבור. אחד הנושאים זה כמובן הדוח השנתי. כלומר, אני יכולה לחשוב מה שאני רוצה על מה צריך להיות באתר אינטרנט של רשות ציבורית, אבל אני בטוחה שאני אפתח את זה פה ואני אשמע דעות שונות. רגע, היה כאן מישהו ואז, כן. למה לא להחליח אותם לעשות את זה דרך חברת רואי חשבון, ואז יהיה דוח חשבונאים, כמו שנהוג בכל חברה פרטית ועוד? אז שוב, א', יש, אני לא יודעת, אני לא חשבונאית, אז אני לא יודעת אם לקרוא את זה דוח חשבונאי, יש דוחות מאוד מאוד מפורטים שהחשבים של המשרדים מקיימים לא צריכים לצאת החוצה. פשוט צריך לדאוג שהם יפורסמו. במפרט ובאופן שיהיה מובן לכלל הציבור, מי שראה קצת את ה... יצא לכם לעיין באתרים, וניתן לעיבוד, נכון. מישהו ראה את האקסלים שיצאו של ההוצאות המדינה, בעקבות הבקשה של סוף שמידה? זה רק חלק מאוד מסוים. אז כן, אז טוב, אז אני קצת אספר את הסיפור. התנועה לחוף שמידה הגישה בקשה לקבל את כל ההוצאות של שנת 2013 ממשרדי הממשלה. אחד הדברים שהיחידה עושה במקום שבו היא רואה בקשות של מה שנקרא בקשות רוחביות שמוגשות לכל משרדי הממשלה, שאנחנו רואים שהולכים להיות בעיות, שמשרד א' יגיד ככה ומשרד ב' יגיד ככה, אנחנו באים ואומרים להם, אתם צריכים לענות ככה וככה וככה. נושא הוצאות המדינה כמובן ידענו שהולכים להיות איתו בעיות, ונתנו הנחיה, אתם צריכים לפרסם את כל הרשימה, אתם צריכים להוריד דברים שהם ביטחוניים וכו וכו, אבל אתם צריכים להעביר את זה באקסל ברמה מפורטת שנותנת את פרטי הספק לצורך מה ההתקשרות וכולי. הרבה משרדים עשו את זה בצורה טובה יותר, טובה פחות. היה מי שלא העביר את זה באקסל, היה מי שהעביר את זה ב-PDF, היו משרדים לצערנו שלא העבירו את זה בכלל. אבל מה שאני אומרת, זה לא כולל את הכל, כי התנועה מראש לא ביקשה את הכל, היא ביקשה רק את הספקים.
מה שעכשיו אנחנו עושים, וזו טיוטת הנחיה שבקרוב תצא, היא עכשיו עוד בסבב פנימי, של הערות, הרעיון שלנו שאנחנו נחייב מהדוח הקרוב, מ-2014, שיהיה מפרט מאוד ברור של איך צריך להוציא את ההוצאות, שכולל גם את מי שאינם ספקים, כל עוד מה שקשור לתשלומי ארנונה, כל מה, הם העברות הישירות, שכר וכדומה, זה אגב נמצא ברמה פחות מפורטת מאשר הספקים. אפילו באחד המשרדים שהסתכלתי, כי הם ספק שירות. כמישהו שימו לעירייה כספק שירות. אז נכון, זה גם הרבה פעמים תלוי בסיווגים וכולי, אבל כל מה שקשור לעברות הישירות לא נמצא בקובץ, והכספים הגדולים אגב נמצאים בעברות הישירות. לדוגמה, שכר, בדרך כלל הוא תופס עשרות אחוזים מהנפש התקציב של משרדי כל הכוננויות, הדברים האלה, כל מה שנקרא עברות ישירות, אז הוא לא קיים. הרעיון הוא שהוא יהיה בדוחות השנתיים הקרובים, הוא יהיה ובאקסלים. אוקיי? זה כן, בתחילת הדרך. ולא בפדיאפים סרוקים. ולא, נכון. מה שאמרת קודם בקשר לאתר אינטרנט, שכל יחידה או שכל משפטה או שכאילו שכל המחיות, אני הבנתי לפני שבוע שהייתי פה ושמעתי שמדינת ישראל היא נמצאת מאוד מאוד אחורה, דיבר בני, ושמעתי שהיא מאוד מאוד אחורה במקומות בעולם של אספת מידע, נכון? אז אבל אני רק רוצה לדעת, מבחינת, אם מסתכלים היום על מי שכן נמצא בשלוש הראשונים, אין איזה תקנים, או אין איזה, כאילו להמציא את הגלגל מחדש? לא, אז א', אנחנו בפירוש מסתכלים, וגם כשאנחנו נבוא ואנחנו נציע את השאלות לדיון, אנחנו נציג מה קיים במדינות אחרות. זה משתנה, יש מדינות כמו אנגליה וקנדה שהם כותבים, כמו בישראל, מה צריך להיות. יש בארצות הברית, יש חירות הרבה יותר גדולה לכל רשות לרשות. אומרים, צריך להיות מידע כמו ככה וככה, אבל נותנים חירות לכל רשות לקבוע את הכללים שלה במסגרת הדברים שחייבים, מה הם מפרסמים ומה לא. אז זה משתנה, אבל בפירוש... איזה אינטרס יש לרשות לפרסם? איזה אינטרס יש לפרסם? אין להם שום אינטרס לפרסם. לא, אז אני אגיד, תיאורטית או מה קורה בפועל? תיאורטית יש אינטרס לפרסם, א', כי יש חובה כזו בחוק. ובית, כי זה חוסך לך אחר איזה שאלות של אזרחים, כי במקום להתחיל לחפש את המידע, אתה בא ואומר, הנה, זה הקישור, ואני מפנה אותך לקישור. אם אתה שואל באופן כללי, מה הרציונליים בכלל של חוק חופשי מידע? לא מה האינטרס, זאת השאלה, או אתה מדבר על יותר אינטרס? לא, אני מדבר על הפרקטיק, אז תראה, באידיאולוגיה, בתיאוריה, מבחינתי אגב, מעבר לחוק חופש המידע, ומעבר לצורך שהרשות תבין שהיא צריכה למסור את המידע, עומד בבסיס ההבנה שלי כעובדת ציבור ושל כל אחד מעובדי הציבור אמיתית שהמידע הוא לא שלו. עכשיו זה דורש באמת, אני אומרת, המון ענווה, כי אם אני, כמו שאמרתי לכם, התעסקתי בתחום הגנת הפרטיות, ותמיד אגב כשאני מרצה לעובדי רשויות ציבוריות אני אומרת את זה, האינטרס, כאילו האינסטינקט שלנו כאנשים הוא לבוא ולהגיד, רגע, זה שלי, מה שיש לי על השולחן הוא שלי, ומה שיש לי במחשב הוא שלי. ולעובדי ציבור אנחנו באים ואנחנו בעצם אומרים להם לא. האינסטינקט הזה שלנו כאנשים פרטיים, או שלחלקנו, ככל שהדור הולך ונהיה צעיר יותר, אז האינסטינקט הוא כנראה לשתף וכו', אבל האינסטינקט הזה של לבוא ולהגיד, רגע, יש לי את המתחם האישי שלי, אצל עובדי ציבור זה צריך להיות עפור. מה שיש לי על המחשב הוא לא שלי, כלומר, יכול להיות שהוא מוחזק אצלי, כי עדיין לא יצרנו את מה שקיים באסטוניה, שבכל ערב אז כל המסמכים שלא סווגו אחרת יוצאים החוצה לציבור ורואים את כל התכתובות שלנו, גם אם במרכאות הן תכתובות פנימיות, אז עדיין לא פיתחנו את התכתובות, עדיין לא יישמנו. איפה זה קורה? אסטוניה. מדינה מדהימה אגב, בהיבטים הללו של... זה בין היתר כי הוקמה ב-92, אז ממילא הם הוקמו על תשתיות משוביות. אם נרצה נדבר עליה, מדינה באמת מדהימה בהיבטים האלה בכל מיני תחומים. אבל זה באמת, מבחינת חופש המידע, החשיבות שלו, חוץ מהצורך באמת לחשוף את המידע לציבור, הוא באמת החינוך של עובדי הציבור, ואני מתכוונת לזה ברצינות, לא בציניות. באמת ההפנמה, אני חושבת שבמקום שבו עובדים מבינים באמת עבור מי הם עובדים, אז כל השאלה הזאת של למה לחשוף מידע, או למה נודני כזה, דברים שאני שומעת לצערי, למה העיתונאי החפרן הזה רוצה לדעת, או למה, סליחה, זה לא עניינך. הוא רוצה לדעת, כי זה מעניין אותו, זה בכלל לא משנה, זה לא רלוונטי. עצם ההבנה שהתשובה האינסטינקטיבית היא צריכה להיות כן. יהיו מקרים שאני לא אוכל למסור, כי יש פגיעה בפרטיות, ויש פגיעה בביטחון, ויש פגיעה בסודות מסחרים, בסדר. אבל זה אחרי. האינסטינקט שלי צריך להיות שמישהו מבקש ממני מידע, אני אומרת כן. אחרי זה אני חושבת, רגע, שנייה, האם יש מידע שנמסר? ולכן מבחינתי,
הצורך של הרשויות להבין את זה ולהפנים את חופש המידע הוא מעבר להשגת המידע עצמו. הבנתי, עברתי את כוונים, הוא באמת איזה מין חינוך ובהבנה בדברים הכי בסיסיים של מה הכוונה כשאנחנו מדברים על דמוקרטיה ליברלית במאה ה-21. והכוונה היא שקודם כל אנחנו לא בעלי המידע, אנחנו רק מחזיקים בו עבור הציבור, היום זה אני, מחר זה מישהו אחר, ובסופו של דבר אנחנו נמצאים פה באיזושהי נאמנות של עבור הציבור, כן. משרד האוצר, בתור גוף שא' מחזיק מידע על כל המשרדים, וחשב הכללי תחתיו, שהוא גוף שמתנהל חשב כל בסדר, וגוף שכאילו טוען, אומר משרד ביטחון, אתה לא שקוף, אני לא יכול לגשת כל זה, הוא בעצמו, באופן כאילו ממש סיסטמטי, לא חושף את המידע שהוא, כאילו תמיד מוסר מידע מעובד באופן מאוד מאוד מניפולטיבי. כאילו בכל מאבק על שכר מול איזשהו עובדים סוציאליים או משרד הביטחון, הוא חושף איזה 10 משכורות שהוא בוחר, אף אחד לא יודע איך הם הגיעו למספרים, מישהו אחר בא מציב איזשהו מידע אחר, ואתה בתור קורא, איך המושג כאילו, האם הוא אומר, וכאילו, אני שואל כאילו, האם כאילו משרד אותה הוא הראשון לדעתי, שכאילו, כאילו א' יש לה את כל המידע, כל המשרדים יכול לאסוף את זה, וכאילו איפה הוא נמצא ב... אז תראה, א', משרד האוצר הוא לא מקשה אחת. מי מכם שמכיר, יש את אגף תקציבים, שהוא מאוד מוקשה בנושא של מסירת מידע, ויש את אגף החשבת הכללית, שהוא בסך הכל פתוח. גם מי שדיברת עליו זה לא נתונים שיצא לחשבת הכללית, זה הממונה על השכר. אגף שוק ההון שגם הוא הרבה יותר משתף במידע, כלומר, גם בתוך משרד האוצר הוא באמת משרד מורכב במובן הזה שיש בו הרבה פקידים עם הרבה מאוד כוח והרבה מאוד ידע והרבה מידע, בסדר, מעבר לידע שהם יודעים, הרבה מאוד מידע. לצערי, יש שם בפירוש אגפים שגם אנחנו נמצאים איתם במלחמה עיקשת לשחרר מידע. אני מאוד, לי אגב ברור שעוד 5 שנים הדברים יהיו בחוץ. אני מאוד מקווה שהם יהיו יותר קרובים לשנה הקרובה ולא רק 5 שנים, אבל כן, זו מלחמה מאוד, אני, כאילו, אין לי מילים טובות, זו מלחמה מאוד סיזיפית, זה ממש לשבת ולגרד שכבה אחרי שכבה. כן, אמרתי איזשהו סלונית ראשונה שאני מקווה שככה כן תיתן עוד דחיפה לזה, שיש את החלטת הממשלה על החדשנות, אבל אתם שמעתם, השקיעו קרוב אני לדעתי, אני כבר לא זוכרת את הסכומים האחרונים, אני זוכרת על מה דיברו, אבל בזמנו דיברו על השקעה של 100 מיליון שקל, שבין היתר חלק זה להעביר את מטה התקשור ממשרד האוצר למשרד ראש הממשלה, אבל בין היתר דובר שם על חובה לפתוח מאגרים, ותתכנס ועדה, כאילו אני מבייש להגיד את זה, כי זה כל כך הרבה בירוקרטיה, דברים שהם כל כך טריוויאליים, אבל כנראה שצריך את זה. והרעיון הוא באמת לבוא ולעשות עבודה מאוד מאוד מסודרת, מהם המאגרים, אגב אני גם אומרת את זה לכם, כי אם יש לכם דרישות ויש מאגרים שאתם יודעים שאתם רוצים, אז אתם יכולים לפנות אלינו, אתם יכולים לפנות למטה התקשוב, רז היפנר, כן, אז אוקיי, מרכז את הוועדה הזאת, אבל אני גם אוספת לעצמי גם כמה מאגרים שמאוד הייתי שמחה שיהיו בתוכנית העבודה של הממשלה, והרעיון הוא שיש תוכנית עבודה סגורה שמחייבת את פתיחת המאגרים האלה. כל שנה מתחייבת ואומרת, השנה הזאת אנחנו חושפים את המאגרים הללו ואלה, בין היתר כי גם אנחנו, מי שעוסקים בזה, לא מספיק מרוצים מהקצב שבו נפתחים מאגרים. כן, עידו. אפשר? כן, בטח. פתיחת מאגרים זה מאמץ אחד, ודווקא באזור של הרישוי, כדי לדבר על זה כל שנה, יש לקונה מאוד גדולה. היום, גם המאגרים רישוי עסקים, רשויות מקומיות, רק שאני מבין איזה רישוי. רישיון שימוש במידע. CC-Y, whatever, או לא יודע, CC-0, או... יש מאוד בעיה ברוב המקומות, אם אני רוצה להעתיק מאגר, אני מסתכל בעצם בהפרת זכויות יוצרים. כן. או, נגיד, מילא העתקה, בדברים שאני משתמש בו, בוא נחזור אליהם, אני אגיד, אוקיי, אני חושב שאני... כן, נכון. אני חושב את זה נניח בעיקר במאגרים של הלמ"ס, שהם... לכאורה, מידע ציבורי, פרק זה... כן, למ"ס ונניח מפ"י. זה שתי הדוגמאות. ממש יש סעיפים שם. תכלס אומרים, אז לא יתפלנו, אתם אפשרים סטויילים. אז תראה, הרעיון הוא, ואני גם מדברת בשם ממשל זמין לצורך, אני מכירה מהתפיסה שלהם, אבל בפירוש המידע שישופר יהיה בלי תנאי רישיון כאלה. כן, ספציפית על הלמ"ס אנחנו מטפלים, אני עוד לא אספתי על כן, כי אנחנו... זה נורא איטי, הממשלה עובדת לאט.
אז הלמ"ס ספציפית אנחנו בזמנו שהיא התפרקה. וכן, זה קל. להרוס תמיד. שילוב רע. אבל שנייה, אז הלמ"ס אנחנו מטפלים בזה מול הלמ"ס, לצערי אין לנו תשובה. אבל מתוך הנחה, אגב, התפיסה שלנו אומרת, גם מבחינת חוקים. המידע של הלמ"ס הוא מה? אז אני אגיד ככה, מקום, ולא דיברנו קצת על הפרוצדורות והתעריפים וכו', אבל ברמת העיקרון, במקום שאין בו הסדר ספציפי שאומר שאתה יכול לגבות תעריף אחר, התעריף שמחייב אותך הוא תעריף חופש המידע. ויש לנו מקרים, אני אומרת את זה בזהירות, הלמ"ס כי עוד לא ציימנו את הבדיקה, אבל לצורך העניין אולי אחד מהם שבו גובים תעריפים שהם שונים מאוד בלשון המעטה ממה שקיים בחוק חופש המידע. ואז השאלה היא מה המקור החוקי שלהם. זה מסתמך פשוט על הסדרים מאוד מאוד ישנים. אבל לפני תביעה, המידע הזה הוא מידע שאמור להיות חשוף לחופש מידע? בוודאי, על המס חוק חופש המידע חל עליהם. אוקיי, עכשיו אז שאלה. לדוגמה אזורים סטטיסטיים, שזה מידע שהוא לא אמור להיות, הוא מידע שקיים שם. ואם אני רוצה, הם יכולים לגבות ממני על זה כסף? הם יכולים לגבות רק ממה שקיים מכוח חוק חופש המידע, אבל ספציפית על הלמ"ס אנחנו מטפלים בזה. חופש המידע. הרי להוציא את האזורים הסטטיסטיים זה לחיצה אחת על כפתור. לא, לא, אז רגע, אז אני אסביר, אז אני אסביר. שוב, אם זה לחיצת כפתור אז הם לא. הם לא אמורים לגבות. אז הגשת, לא, זה דווקא דברים שקל לבסס ולהוכיח. גם בדרך כלל לא עושים, אני לא ראיתי הרבה רשויות שעושות טריק, הם כן לפעמים טועים בחישובים בענק. אבל בדרך כלל, לא, אני אומרת, אני יכולה להגיד לכם על איזושהי בקשה שהייתה במשרד המשפטים, ועשו איזה חישוב, ואמרו, זה 130, עשו חישוב, ויראו את הבלון, 134 שעות. ואז אמרו, רגע, משהו, הוגשה עתירה, לא משנה, היו בלגנים, כן, זה לא היה כל כך מהר, ועשו בדיקה, והסתבר שהייתה טעות בחישוב, וזה רק 30 שעות. אגב, לפעמים החישובים גם טעויים הפוך. עתירה, אבל... מה זה? כן, המדינה שילמה כמובן, אבל... אבל איפה דיברנו? אוקיי, תעריפים גם שענו כאן מבחינת אגרות. היום להגיש בקשת חופש מידע עולה 20 שקלים. עד מרץ, עד ה-28 למרץ השנה, זה עלה 101 שקלים. מעבר לעובדה שזה 20 שקלים, יש הרבה פטורים. עמותה שפועלת למטרות ציבוריות, הסדנה לידע ציבורי אחד מהם, פטורה מתשלום אגרה ופטורה עבור 7 שעות עבודה ראשונים. כלומר, אגב, גם מבקש, כשהוא מבקש, ה-20 שקלים, קולים 3 שעות עבודה, כלומר אם אפשר להשיג את המידע תוך 3 שעות, אז לא יכולים לגבות גם מאדם פרטי יותר מ-20 שקלים. כל שעה נוספת מעבר ל-3 שעות האלה, 30 שקלים לשעה, מכאן אולי הבלבול, 30 שקלים לשעה, ואפשר לדרוש כסף גם על הפקת המידע וכדומה, כן, תכף היו כאן עוד שתי שאלות. מעבר לזה יש לנו חוץ מהעמותות, יש פטור על נושאים כלכליים ולמחקר אקדמי, ואם אתה מבקש מידע עוד את עצמך וכדום, יש עוד פטורים חוץ מהפטורים של העמותות. רגע, אבל רצה מישהו מאחור ואז אתה שאלה. פשוט אני... העלו את הנושא הזה של אזורים סטטיסטיים כדוגמה, אבל אני חושב ששווה אולי ככה להגיד שלנו ולכם, ושזה נקודה ממש ממש משפטית. זאת אומרת, זה לא עוד דוגמה, זה משהו שמונע כל יכולת שלנו להתייחס להחלטות ברמה הגיאוגרפית, איך להתעזרות, איך אפשר להסתכל בכלל על סדר עדיפויות מבחינת פריפריה ומרכז. זה משהו שבכל מדינה מתוקנת, אפילו ברוב המדינות הלא מתוקנות, הוא טריוויאלי. ורק בישראל יש מונופול על הנושא הזה, משהו שתוקע אותנו כבר שנים. אז... שון, ביקשנו את התור סדנה? את האזורים הסטטיסטיים? ביקשנו? זה לא עזור. אתה בקרופה נלחמת על זה... לא, לא עזור. רק כדי שאני... גושים וחלקות. אנחנו נבדוק את זה בנפרד, אבל רק כדי להבין. לא, גושים וחלקות זה סיפור. כן. אבל... לא קיבלתם או קיבלתם עם תנאי, אתם לא קיבלתם את זה בכלל. אז זה סטטיסטים, אני הייתי בטוח שאתה לא קצת אני אשם את זה. לא. אבל אני מסתכל. אז גושם וחלקות. אבל גם זה חשוב. נכון. כן, זה מול מהשבח, זה כבר עבר למשנה. אז זה סטטיסטים שם? עבר. אני דעתי, זה סטטיסטים יותר חשוב. עושים את זה.
לפי דעתי זה מידע שצריך להיות חופשי, אני אגיד, מבחינת אזורים, רק כדי להבין, אזורים סטטיסטיים לא נתנו לכם בכלל, או הסכימו לתת בתנאי הרישיון המחמירים של הלמ"ס? אני חיכיתי להרצאה הזאת לשאול לפני שאני מגיש בקשה. מה זה? אני חיכיתי להרצאה שלך לפני שאני מגיש את הבקשה. אז לא, אז מעניין אותי לדעת אם הם לא, על כל הנושא של התשלום והתנאי הרישיון של הלמ"ס, זה משהו שאנחנו בודקים בעקבות שיחה שהייתה לי עם שבי. אני פשוט לכם רציתי לשאול אם... יותר מהתשלום, לא שאנחנו חושבים שהתשלום הוא בסדר, אבל יותר מהתשלום, הבעיה היא איזה תנאי. אז זה משהו שאנחנו... זה משהו שאנחנו בודקים, כי אגב, לפי אני שוב קצת קופצת, אבל אני מעדיפה את השיח הפתוח הזה. אני רק אגיד שגם במקום שבו כמובן הרשות מסרבת למסור מידע, היא חייבת כמובן לנמק את זה, וחייב לפי הרחוב. ויותר מזה, אם היא מגבילה את השימושים, אז היא חייבת גם פה להסביר למה היא מגבילה. אבל אני אומרת, אני מסבירה עד כמה זה צריך להיות, כשאנחנו מגבילים את השימוש, זה צריך להיות דברים, אז לא תמיד זה חיים ומוות, אבל זה צריך להיות נטל מאוד כבד על הרשות להסביר למה היא הגבילה את השימוש. לכן אני אומרת, לכן אנחנו פנינו ללמ"ס, גם לעניין המחיר וגם לעניין הגבלת השימוש, אבל אין לי לצערי עוד תשובה. ברגע שנייה, אני... אז לגבי עניין של הגבלה, יש לי שאלה לגבי עניין של גושים. של? של עניין של הגושים. שמפי מוכרת את זה לרשויות המקומיות. עכשיו, גם אם רשות מקומית, שאני מבקש ממנה, מוכנה לתת לי את זה, הם הגבילו אותם, הם הגבילו אותה שאסור להם להעביר את זה לצד שלישי. מפי, אני מודה... מה הכי מוכח? שמי שמודד את הגושים והחלקות, זה כסף של הרשויות. אז רגע, מפי, שוב, אני מודה שאת זה אני לא בדקתי אף פעם, אבל מפי למיטב זיכרוני יש להם הסדר, אני אגיד כך, במקום שבו יש הסדר ספציפי אחר, הוא גובר על חוק חופש המידע. אם אני לא טועה למפי יש הסדר כזה, יש כמה הסדרים, אגב גם מס שבח מקרקעין, עם כל הסיפור של גושי מחלקה וכדומה, מה שבעצם מדלן, זה לא הייתי מדלן, נכון? מדלן שהגישו את הבקשה, אז יש פשוט הסדר ספציפי שמונע את מסירת המידע, כי הוא אומר שאפשר למסור אותו רק על ידי חיפוש של גוש חלקה ספציפי, מתוך רצון לפגוע, למנוע פגיעה בפרטיות. אבל הייתה כאן שאלה ואני... לגבי השעות עבודה, השעות עבודה של הרשות או שלכם? לא, לא, של הרשות. אני, אוקיי. יש איזה, זאת אומרת, אני שולח את הבקשה ואז אני, יש לי איזושהי יכולת לשלוט בזה שאני מקבל חשבונית בסוף של ה... לא, אז זה הולך ככה. הפרוצדורה הולכת כזאת. אתה מגיש בקשה, היא מגיעה, היא לא מגיעה אלינו ליחידה, היא מגיעה לכל ממונה בכל רשות שאליה שלחת. ואז הוא מתחיל לספור, א', יש זמנים. הוא צריך לתת מענה תוך 30 יום. אחת מן השתיים, או שהוא מוסר את המידע, או שהוא אומר, אני לא יכול למסור את המידע, כלי 1, 2, 3, הוא אומר, אני יכול להאריך, הוא יכול להאריך פעם אחת לבדו, פעם שנייה, כלומר, הוא יכול להאריך בו עוד 30 יום, פעם שנייה, רק ראש הרשות, כלומר, מנכ"ל, מזכיר המועצה וכו', יכול להאריך, הוא יכול להאריך רק בשתי סיבות. או אם זה מידע מאוד מאוד מורכב מבחינה משפטית, או שיש התלבטויות, או אם יש לו היקף רב. אלמלא שתי הסיבות, כלומר, אם זה לא אחת משתי הסיבות הללו, צריכים לתת מענה, צוחקים כאן, כן, כי הפרקטיקה היא קצת שונה. אני מזמן הייתי עצר כבר מכתב מסבא, בין התסבימה. אז סליחה, זה לגבי עניין הזמנים. כשאתה מגיש בקשה ואתה משלם או מקבל תור, אתה גם מתחייב שאם האגרות יעלו על 150, אתה מתחייב לשלם, סליחה, עד 150 שקלים. כלומר, אתה מראש אומר, אני בעצם משלם 20 שקלים, הוא מקבל פטור, ואני מוכן לשלם עבור 5 שעות עבודה, אז אני מתחייב מראש. אם זה עולה על 150 שקלים, אז הם חייבים, הרשות חייבת לפנות אליך להגיד, תקשיב, בדקנו, זה הולך לקחת 10 שעות. האם אתה מוכן לשלם עוד 150 שקלים? הם חייבים לבקש את אישורך לפני שהם עושים, הם לא ביקשו את אישורך, יש פסק דין, שכחתי רגע את השם שלו, אבל שאומר גם של מתפ"ש או משהו כזה, אומר, בשכם, לא הרחתם נכון, לא עזרתם, הוא לא יתחייב לשלם, ולכן הוא ישלם את ה-150 שקלים. זה אחד. משהו חדש שהכנסנו גם בתיקון התקנות האחרון, אם רשות לא עומדת בזמנים, אסור לה לגבות אגרות נוספות. כלומר, אם היא לא ענתה לכם תוך 30 יום, היא לא יכולה לגבות עוד אגרות. אנחנו עשינו את זה פשוט רשויות לא עונות בכלל. כלומר, זה לא במצב שהן עונות, אנחנו איתכם, זה פשוט יש לעתים. התעלמות מוחלטת מהבקשות. אגב, אני רק כדי להגיד, סטטיסטית, הנתונים מצוינים. למה? כי בערך 75% מהבקשות נענות תוך 30 יום,
ובערך 75% מהבקשות נענות בחיוב. כמה 70? 5%. אני לא זוכר בדיוק, 75. אז מה קורה? זהו. עכשיו, איך אתם מסבירים את זה שכשאני מגיעה לתנועה לחופש המידע, אני מגיעה לסדנה לילד ציבורי, או אני מגיעה לאנשים שעוסקים, התחושה שלהם שלא מדובר ב-25%, גם הם לא מקבלים תשובה בזמן, וגם הם לא מקבלים את המידע, אלא אם כן הם יפעילו את כל התותחים הכבדים. כי אמיתית היא, אני אומר בכנות, שב-75% זה הבקשות פשוטות, רוב, אנחנו לא מבינים את זה, אבל חוק חופש המידע, אגב, וכך הוא צריך להיות, הוא הרבה פעמים משמש את האזרח שמשהו ספציפי הציק לו, וזה לא מאוד מפריע לרשות לספר לו את זה, כי בסדר, אז הוא שאל משהו, ואנחנו, הנה המכתב, או הנה הנהלים, או הנה הדברים. רק באמת אני חושבת שהמספרים מתאים, כי ב-25% האלה שלא נענים בזמן, זה מידע שלרשות קצת יש בעיה למסור אותו. גם הוצאות המדינה, עם כל ההתערבות שלנו וכו', התשובות הראשונות לקח להם חצי שנה להגיע, אני כבר לא זוכרת בדיוק את הזמנים, אבל משהו כמו, לקח להם כמה חודשים טובים להגיע. אז אני אומרת את זה כאילו באמת, יש... אני לא מנסה להסתיר, יש בעיה בחוק חופש המידע, אנחנו ביישום שלו, אנחנו מנסים באמת לקדם את זה. אבל הבשורה היא שההוצאות מעכשיו יפורסמו באופן יחד. בעזרת השם, שתקרא, אנחנו גם מעבר לזה, אנחנו מנסים להעביר את זה באתר מרכזי, זה יותר מורכב, אבל זה גם יקרה, גם, ברור לי שזה יקרה, שאלה מתי, ובאיזו ממשלה. נניח שלי ולאביב יש כוונה לשחרר בקשות מידע ל... 15, ואז 20, ואז 30, ואז זו אותה בקשת מידע, אותו פורמה. אולי פשוט נפנה דרככם, נגיד, רוצים כל הרשויות. אבל היא לא הרשויות בכל מה. אני לא, לא, בלי קשר, תכף נדבר מה אנחנו עושים. כמו שעשיתי בדיגנציה של הבקשות של החופש מידע, אנחנו רוצים לבקש מידע מאוד ספציפי, מאוד מוגדר, דרך קיבלנו אותו בחלק מהרשויות כבר, ואנחנו רוצים פשוט מקום שאנחנו נותן בקשה ובקשה ובקשה ובקשה, אז תראה, אין תחליף, אני תכף אגיד מה היחידה עושה ומה הסמכויות שלה, אבל אנחנו לא יכולים להחליף את הרשויות, ולכן אין תחליף לזה שאתה כן צריך לפנות לכל רשות ורשות. אבל כן, אם יש בקשה שאתם יודעים שאתם חושבים שהיא עלולה להיות בעייתית, אגב, לא בגלל שהיא באמת בעייתית, אלא כי אתם מכירים את הרשויות או כזה מידע רגיש, ואתם רוצים לחסוך את הזמן ואתם רוצים לפנות אלינו כשאנחנו נוציא להם הנחיה, אין בעיה, אבל זה לא יחסוך לכם את הצורך לפנות לאותם 20 רשויות. אגב, אני רק אגיד כטקטיקה, התנועה לחופש המידע מעדיפה שאנחנו לא נתערב, כי הם מחפשים את המלחמות, הם עובדים שונה מהכם, כי הם מחפשים לפעמים את המלחמות, ולפעמים הם דווקא מעדיפים שאנחנו לא נתערב, ושהם יוכלו להגיש את העתירה. אגב, לגיטימי לגמרי, אני לא אומרת את זה כביקורת. זה הכל השאלה מה של זה, לפעמים... הם לא מחויבים להודיע שהם קיבלו את הבקשה? לנו? לא. כשאני שלחתי עכשיו בקשה, הם לא צריכים לענות לי, קיבלתי את הבקשה, אני אטפל בזה. כי זה חלק מהעניין של להשיג אותו בטלפון. לא, אז אני אגיד ככה, הם לא מחויבים, זו דעתי האישית אגב, אני אישית שונאת כשאני פונה לגוף פורמלי, ואני מקבלת את ההודעה הקבועה הזאת, בקשתך הגיעה והיא בטיפול. היא לא אומרת לי כלום. ולכן אני יודע, מי שפנה אליי, אני יודע שאנחנו משתדלים... זה אומר שמישהו קיבל. צריכים לספור שם. לא, אבל... שוב, לכן הרעיון הוא של האתר שלנו, שגם יש, ואם יש לנו ממונה שאומר לא קיבלתי או לא זה, אז יש לנו, אם אתה שלחת את זה דרך האתר, דרך הטופס המקוון, אז יש לנו את הראייה שזה הגיע, ואנחנו גם דואגים שהתיבה לא מלאה וכולי, ואנחנו יכולים, יש לנו איזשהו ביטחון, תעודת ביטוח בעניין הזה. אבל... את לא יודעת כמה זה חשוב לקבל את הפידבק הזה. כאילו לנו, כי קודם כל דרך המערכת שלנו. אני מתקשר, את יודעת כמה פעמים התקשרתי, וזה הגיע למטיבות ספאם שלהם, וכאילו... החבלי לידה שלנו היו... לא, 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 לא. החבלי לידה שלנו היו נוראים. אז אני חייבת להגיד ש... אני הגשתי 20% מהבקשות אצלנו, זה אני יודע. בדקתי רשות. לא, בסדר, אני... תשמע, אני לא יודעת, כי אני באמת לא יודעת איך הפיינתי את המערכת שלכם. אני לא רוצה דבר, אני לא... מה זה? לא, אבל אני חייבת להגיד שסביב המערכת שלכם היו יותר בעיות ממה שאנחנו חווים במקומות אחרים. יש מאוד... מכיוון שאנחנו מטפלים בתלונות, ורוב התלונות אלינו, הם על אי מתן מענה, אז כמעט ואין מקרה שבו, או מעטים המקרים שקורה שמישהו אומר שלחת את הבקשה, והממונה אומר זה לא הגיע בכלל, אוקיי? מעט מאוד מן המקרים, אצלכם זה קורה באחוזים יותר גבוהים, אני חושבת, כשאתם עובדים או לפחות בעבר, כשאתם עבדתם מול עובדים מול המערכת. אז דווקא הטענה הזאת של המידע לא הגיע, אבל שוב, אני אומרת, זה עניין, אמרתי מראש, זה עניין של העדפה האישית. אני מאוד לא אוהבת אני את המיילים האוטומטיים, את התשובות האוטומטיות. אני כן מצפה שממונה יענה תוך 30 יום וייתן תשובה לגופו של עניין, ואו שהוא ימסור את המידע,
או שהוא יגיד, אני לא יכולת למסור את המידע כי ככה וככה, או במקרים החרגים, הוא יגיד, אין לי ברירה אלא להאריך, וגם פה, אגב, הוא צריך להסביר למה הוא מאריך, הוא לא... אני יודעת, אני מסבירה בכוונה מה הוא הראוי, גם פה, לא, בסדר גמור, אני גם אגיד, אני אפילו לא שמתי לב, ככה קצת קפצתי מדברי, טוב, יש לי 5 דקות, אז אני כן רק קצת אגיד על היחידה המשקתית החופשית. את שואלת שלגבי את אמרת שהם חייבים לפרסם, להעלות את המידע... עוד לא, אנחנו הולכים לחייב אותם לפרסם. זה וולונטרי, זאת אומרת, חלק מתברר החלטות. כרגע זה וולונטרי, כרגע זה לגמרי וולונטרי. הם חייבים לפרסם שזה שהם חייבים לפרסם. אגב, גם כשהם יהיו חייבים לפרסם, זה משרדי הממשלה ויחידות הסמך, כי אנחנו לא יכולים... את התשובות, כל תשובה שניתנתם מענה, משרדי הממשלה ויחידות הסמך. בחמש דקות שנשארו לי, אני קצת אדבר על היחידה ומה אנחנו מנסים לעשות, ומה הם לדעתנו הכשלים שאיתם אנחנו מנסים להתמודד. אז היחידה הממשלתית לחופש המידע הוקמה לפני כ2.5 שנים בהחלטת ממשלה. אמרתי לפני כן ליוגב ולאביב שאנחנו, אביב זה הפרטי או אביב זה כאביב גונן? שבעצם זה הייתה פשרה, כי רצו להקים נציבות ומשרד המשפטים והאוצר התנגדו, אמרו בוא נעשה פיילוט, נקים יחידה קטנה, נחמדה, עלה תאנה, רביב דרוקר קרא לזה בזמנו, ונראה, יעברו שנתיים, נראה אם היחידה מצליחה או לא, ואז נחליט מה נעשה איתה ומה צריך. עברו שנתיים ואנחנו יושבים חושבים מה צריך לעשות עם היחידה, אבל אם יהיה קצת יותר רציניים, בגלל שהחליטו, אנחנו לא הולכים לחקיקה, אנחנו רק יוצאים להחלטת הממשלה, בעצם הסמכויות שלנו הם רובן ככולן מול משרדי הממשלה ויחידות הסמך. מול משרדי הממשלה ויחידות הסמך, הסמכות שלנו, יש לנו סמכות לברר תלונות רק בעניינים פרוצדורליים, לא נתנו מענה, לא נימקו, אגרות וכדומה. פורמלית אין לנו סמכות לדון לגופו של עניין, בקשה, אבל אתם חושבים שהם היו צריכים למסור את המידע, אנחנו, הם חושבים שהם לא היו צריכים למסור את המידע, הדרך היחידה שלכם היום לפנות בעצם לבית משפט. בפועל, במקומות שבהם אנחנו חושבים, מגיעים אלינו פניות של כל מיני גופים ואומרים, תקשיבו, הם לא מסכימו למסור לנו את המידע, אנחנו אומרים להם, תשמעו, אין לנו סמכות פורמלית, בואו ננסה לעזור, לבדוק מה אנחנו יכולים לעשות, ואנחנו מנסים לתת קריאת כיוון, להגיד, תשמעו, לא יעבוד. יש גופים מראש שאגב פונים אלינו, אנחנו אומרים, תקשיבו, לא יעבוד, לכו להתירה. יש גופים שאנחנו יודעים שיש לנו השפעה יותר גדולה עליהם, אז אנחנו כן, זה, אני אפילו מתבייש להגיד, אבל ככה הדברים עובדים, החליטו להקים יחידה, באמת עם פחות שיניים, מה שאולי היה צריך. אז יש לנו סמכות, יש לנו סמכות גם להורות על תיקון ליקויים, כלומר, במקום שרשות לא ענתה, אז אנחנו אומרים, אתם חייבים למסור מידע, תאריך זה וזה. ברוב המקרים זה עובד אגב, והיה לנו גם מקרים אחד או שניים שגם זה לא עבד. מעבר לזה אנחנו אחראים על כל הנושא של הגברת, העלאת המודעות, גם בתוך הממשלה בכלל, גם בתוך הרשויות, אנחנו מתעסקים המון המון בהדרכה של הממונים, של משרדי הממשלה, של הרשויות הציבוריות באופן כללי. אנחנו עושים, הבאתי את זה, שכחתי, אנחנו... כחלק מהניסיון שלנו להעלות מודעות, אם תרצו אחר כך, אנחנו עשינו לדוגמה תחרות פוסטרית, קריקטורות, נושא פרסים, שבו ביקשנו מאנשים לצייר מה הם חושבים, איך נראה חוק חופש המידע. זה הגרזה הזוכה. נראה די רע מהקריקטורות, מצפנו די רע. היו שם הדברים טובים. כן, היו שם הדברים טובים, אז מי שרוצה לראות, יש כאן כמובן באתר שלנו. אתר ככה, רק כדי להראות לכם אם זה גם נוגע בפעילות שלנו, אנחנו מנסים, האתר עשו לנו שדרוג שלו ושנמחו לנו אותו, כמו אני קורא מהרבה דברים, אנחנו כרגע נלחמים להחזיר אותו לתפארתו, אבל הרעיון הוא, הרעיון שלנו, א', דבר ראשון אנחנו מנסים להיות כמה שיותר שקופים, ולכן אנחנו מנסים, מעבר שאנחנו מציגים את הדוחות ואת הנהלים וכולי, אני מבלשת אפילו להראות את יומן הפעילות שלנו, כרגע הוא לא מעודכן, יש לנו פשוט בעיה טכנית להתקן אותו, אבל אני מקווה שזה יפתר. אבל גם את הטיוטות הנהלים, אנחנו נשים את הכל, יש כאן יותר למשפטנים, אבל יש את כל הפסיקה וחקיקה רלוונטית בוועדת אוסטרובסקי שקבעה כל המידע שיכול לעזור למשפטן בנושא. יש לנו את, את נושא של בירור התלונות, כשאתה יכול לבוא ולראות איזה רשויות מתלוננות, מתלוננים נגדם, וכדומה, עם מנוע חיפוש חביב, שוב, הכל יחסית למשרדי משלה, אבל אפשר לראות גם את,
אלו תלונות חדשות, אז אין בהם, אין עדיין הכרעה, אבל גם אפשר לראות איזו תלונה הייתה מוצדקת, איזה לא. כמובן אפשר להתכנס ולראות קצת על מה הייתה התלונה וכדומה. ויש לנו כל מיני מדריכים, עלונים, קריקטורות וכדומה שאפשר לעשות בהם שימוש. אם ככה אני סוקרת ואני מנסה לחשוב על מהם הכשלים המרכזיים שאנחנו מתקדמים בהם בחופש המידע, זה א', הממונים על העמדת מידע לציבור, אני לא יודעת כמה אתם מכירים, אבל בחוק חופש המידע יש חובה למנות ממונה על העמדת מידע לציבור, וזה השם שלו לפי החוק, ואנחנו מתקשים עליו, כי רוב הממונים, אגב, הם התחילו קצת לשנות את זה, וזה יותר חשוב מהמייל הג'נרי, הם קוראים לעצמם ממוני חופש מידע. ואנחנו אומרים, לא, החוק אומר, ממונה על העמדת מידע לציבור, ויש לזה חשיבות, כי אתם בדיוק אלה שאמורים לחשוב איזה מידע יש ברשות, ומה אני יכול לפרסם. ואתם לא רק האנשים שרודפים אחרי הבקשות ואחרי העניין של הציבור, אלא אתם באמת צריכים להיות הרבה יותר יוזמים. רק הבעיה היא שאין ולו ממונה אחד שהוא ממונה בתקן מלא. עכשיו, אני לא באה לבכות לכם על התקנים, כי התקנים באמת יש מספיק תקנים במדינה, אבל זה פשוט אומר, גם כשפניתי למנכ"לים ספציפיים של משרדים שהם באמת עתירי מידע, ועתירי זכויות שנוגעות לציבור, וביקשתי מהם, תנו לממונה שלכם שקורס, הוא לא מצליח לטפל בבקשות, הוא בטח לא יכול להסתכל על העמדת מידע לציבור, תנו איזשהו עזרה בכוח אדם, אז נעניתי בשלילה, אני כמובן מנסה לטפל בזה באופן יותר חכם. אנחנו מנסים להעצים את הממונים, אנחנו מנסים לתת להם את הכלים המקצועיים להתמודד עם הדברים, אנחנו מנסים לגרום להם באמת לחשוב על הראייה של מעבר, לא רק בקשה, לא רק בקשה אחרי בקשה, אלא קיבלתם דברים שאולי הם טריוויאליים, כן, אבל ביקשתם 3 בקשות אותו דבר. תעלו את החומר על האתר, תנסו לראות איך אתם מראש דואגים שהמידע הזה יישאר מעודכן. אגב, אני באמת בהיכרות אישית עם כל הממונים במשרדי הממשלה ויחידת סמך ולא מעט בגופים אחרים, רובם מגיעים באמת עם מוטיבציה מאוד מאוד גבוהה. אני יודעת שהרבה מהזעם, גם דיברנו את זה, מופנה כלפי הממונים, כי זה הגורמים שאתם פוגשים. אבל הדברים שהם עוברים בתוך הרשות, כולל איומים בפיטורים, וכולל כמובן צעקות, וכולל כל מיני השפלות, מיילים נוזפים, באמת דברים, הם שורדים בתפקיד באמת, כי הם באמת, באמת, באמת מאמינים שהם פועלים בתחושת שליחות. לא כולם בעלי, אני אומרת מראש, לא כולם בעלי היכולות המתאימות, לא כולם הם בהכרח מאוד שירותיים, אבל אני כן, וזה אני יכולה להעיד, הם באמת מאוד מאמינים, והם הרבה פעמים, אתם לא רואים את זה, אבל הם נלחמים בפנים כדי לנסות להשיג את המידע שאתם ביקשתם. ואנחנו פנינו לנציבות, וגם פנינו ליועץ המשפטי, לכל מיני גורמים, לראות אותם כשומרי סף, כי באמת, רק במקום שהם יהיו מספיק חזקים, הם יוכלו בעצם לחייב את הרשות גם למסור מידע שמביך אותם, ולמסור מידע שהשר לא כל כך רוצה, או הפקיד הבכיר לא רוצה. היום הם כמעט לא יכולים לעשות את זה, כי מספיק שיהיה פקיד מספיק חזק שרוצה להסתיר מידע, לממונה על העמדת מידע לציבור אין שום יכולת, אין שום סמכות, אין שום תקל, אין שום כלי, כמעט לשחרר את המידע. הדבר הנוסף הוא, שבו אולי אתם מכירים יותר, ניהול ידע. 20% מהבקשות שנענות בשלילה במשרדי הממשלה ויחידות הסמך, כ-20%, נענות בשלילה כי לא ניתן לאתר את המידע. עכשיו, מה הכוונה לא ניתן לאתר את המידע? זה מידע שאמור להיות בידי הרשות, שהיה בידי הרשות, ופשוט לא מוצאים אותו. אוקיי? עכשיו, זה מטורף. אני כל פעם מציגה את הנתונים, אני כל דוח שנתי שאני מנסה לבוא ולהגיד, תראו מה זה אומר עלינו. עכשיו, מעבר לעובדה שכמובן, אני מניחה שכולכם יודעים שניהול ידע הוא קודם כל חשוב לנו בתוך הרשות, כי הוא משמר את הידע והוא מאפשר המשכיות ובקרה וכו' וכו'. לו היה ניהול ידע כמו שצריך, אז זה אחת מכל, זה אחת מכל 5 בקשות. אי אפשר פשוט, אומרים, ויש סיפורים הזויים. זכויות לפעמים אני מגיעה, התנועה לחופש המידע הייתה, כשדיברתי בפני הסטודנטים, סיפרו לי, זה סיפור על דוחות שכל משרדי הממשלה היו צריכים להעביר למשרד לעלייה והקליטה, דוחות רבעוניים על יישום של איזושהי החלטת ממשלה. ואז המשרד לעלייה והקליטה יצר דוח אחיד והגיש אותו לממשלה. והם ביקשו גם את הדוחות הרבעוניים האלה וגם את הדוח האחיד. את הדוח האחיד מסרו. והדוח האחיד מתייחס לדוחות הרבעוניים. והם ביקשו את הדוחות הרבעוניים, והם אמרו לי, משקרים, הם זה, הם לא מצאו את המידע. שאמרתי, תקשיבו, אני לא יודעת להגיד לכם, אבל לצערי אני אומרת לכם, סיכוי טוב שהם באמת, שהם לא מנסים להסתיר, הם באמת לא מצאו את המידע. ואז התקשרתי כמובן למשרד לעלייה והקליטה.
והסיפור היה שהעובד שהיה אחראי, הוא נסע לחול, ואי אפשר לתפוס אותו, כי הוא באיזה מנזר ולא יודעים. לא, זה פיזית באיזה ארגזים, ולא יודעים אם הוא שלח את זה, זה לא מקוטלג בארכיון, ולא יודעים איפה הדוחות הרבעוניים. עכשיו, זה דברים שהוגשו לפני 3 שנים, זה לא חומר היסטורי לפני 20 שנה. זה כאילו מביש להגיד את זה, אבל זה קורה כל כך הרבה פעמים, על מידע שהיה צריך להיות, על מידע שהיה בידי הרשות, ופשוט נעלם. והדבר האחרון, ופה אני באמת מסיים, זה הנושא של העלאת מודעות. כמו שאמרתי, אם אני חוזרת לדברים שהתחלתי, אם אני מגיעה לסדנה לידע ציבורי, שאין לי ספק שאתם מאוד מאוד מודעים לצורך בקבלת מידע, ואתם בכל זאת לא מכירים את החוק, ואני לא, אתם, זה פחות או יותר טוען את הסטטיסטיקה הכללית. אגב, כולל כשאני באה למשרדי ממשלה, ואני שואלת אותם כמה מכירים את חוק חופש המידע, אז כמות הידיים נפות היא קצת אולי יותר גבוהה, אבל לא באחוזים ניכרים. אז באמת להיות מודעים לחוק, כי ככל שעולה הדרישה, אז תעלה גם המחויבות הממשלתית, כי היום אומרים, בסדר, זה חוק של פריקים, זה התנועה לחופש המידע, זה הסדנה לידע ציבורים, אתם יודעים, שתי תנועות הזויות, ובסדר, הם לא מייצגים את הציבור. ברגע שבאמת הדרישה תעלה... כל ארגוני הסיבור, כולם שתשים את חופש המידע. אז א', תראה, לא, אז אני יכולה להגיד לך שיש שינוי מאוד מאוד משמעותי. אנחנו היום עשינו הערכה, כאילו, רק על החצי שנה האחרונה שאחרי עליית האגרות, מדברים על באמת עלייה של 124%. אבל כמות הבקשות ביחס למדינות אחרות היא פחותה, וזה מדהים, כי הרי הישראלים הם כאלה חסרי אמון, והם כאלה נודניקים במרכאות, כלומר, שאתה אומר לעצמך, איך יכול להיות שהאוסטרלים עוברים אותנו? אני כבר לא זוכרת כרגע את המספרים, אבל ברמה עשינו ביחס לגודל האוכלוסייה, ואני לא זוכרת, יש שם 20, אני כבר לא זוכרת איזה מדינה, 20 בקשות ל-10,011, ומדינת ישראל נמצאת ב-2.5, משהו כזה, זה נכון ללפני שנתיים, אבל אנחנו מגישים הרבה הרבה פחות בקשות. אז עכשיו אומרים לי חלק, וזה נכון, חלק מזה כי הבירוקרטיה מעייפת. אז הורדנו את האגרות ובנינו אתר שנועד באמת להקל על האזרחים להגיש לבקשות. ועכשיו האזרחים צריכים לבוא ולהגיש בקשות. אגב, כן, יש עלייה. אתה זוכר את הבקשות או את התשובות? מה זה? את הבקשות. אגב, ככל שיהיו יותר בקשות, יהיה צורך, לא, עכשיו אני לא צינית, כאילו, כי קל היום למנכ"לים, אני לא אגיד איזה משרדים, אבל קל למנכ"לים של משרדים גדולים להגיד... משרד הבריאות? לא יודע, אולי. איזה משרד? לא שומע. אבל, לא, אז קל למשרדים לבוא ולהגיד, תשמעו, בסדר, זה לא מעניין באמת הציבור, והם לא באמת מוטרדים, וגם אם מישהו מגיש בקשה והוא לא קיבל תשובה, זה לא באמת אכפת לו. ככל שזה יהפוך להיות כלי שהוא באמת יותר יומיומי ויותר, רגעית אחד, ויותר שגרתי, אז גם אנחנו באמת, גם הרשויות, הם יצטרכו להתייחס לזה בצורה יותר רצינית. הם לא יוכלו להתעלם מזה. את לא יכולה להפוך כלי שאת מקבלת תשובה תוך 3 חודשים לכלי יומיומי. כי אם אני רוצה להפוך את זה לכלי יומיומי, אז אני מרגיש בקשה, אז אני אקבל את זה תוך שבוע, תוך שבועיים, אז אני יכול להפוך את זה לכלי יומיומי. איזה תקנים אתה יכול? אתה צריך אנשים שיעבדו לך רק... לא, לא, רוב המידע זה גם מידע שאתה יכול להוציא בלחיצת כפתור. לא יודעת אם רוב המידע או לא, אבל זה מין גלגל. אני מסכימה איתך שזה קשור, כדי שאנשים יגישו בקשה, התשובות צריכות להיות יותר מהירות, יותר מלאות, כדי שהוא יגישו, זה רלוונטי, והם לא מקבלים את זה כעבור חצי. העיתונאים עכשיו מתלוננים, אחרי שהורדתם את העמלות, שהם עכשיו מעבירים את כולם לבקשות חופש מידע, מה שהם היו אמורים לקבל את זה כעיתונאים. אגב, אני גם מגלה לכם סוד שארצות הברית הגדולה והידועה שמובילה את מהפכת השקיפות ו-open government וכו' וכו', אז מה הפרוצדורה שם? לי לקח זמן כששמעתי את זה, אני לא למדתי, התקשרתי לרועי פלד, הוא היה אז בדוקטורט, כתב את הדוקטורט שלו בחו"ל, אמרתי, תגיד, זה רציני? הוא אמר, כן. הם גם, הם מחויבים לזמנים הרבה יותר קצרים, 20 יום אם לא זוכרת וכו'. הם מקבלים תשובה תוך 20 יום, והתשובה אומרת, כן, בדקנו את הבקשה ואתה תקבל את המידע, רק מה? אתה נכנס לתור. כלומר, הראשון שמבקש או הראשון שמקבל, הזמן הממוצע, ההמתנה הממוצע שם לקבל את התשובה בפועל, את המידע, סליחה, לא את התשובה, את התשובה אתה מקבל תוך 20 יום, אבל את המידע זה חצי שנה. אז אתה כבר קיבלת, אומרים לך תשובה, אומרים, כן, אתה תקבל את המידע, זה מידע שאתה זכאי לו, אבל תעבור לסוף התור ותחכה אלא אם כן, יש אינטרס ציבורי מוגבר או כל מיני דברים מהסוג הזה. אז אני אומרת את זה, לא, אנחנו צריכים להשתפר כמה שיותר, אני רק אומרת שגם במדינות אחרות, שלכאורה המצב הרבה יותר טוב, אז המצב שם הוא לא לגמרי טוב. מה שכן שונה שם, שבאנגליה ובארצות הברית וכולי, הם הבינו את החשיבות, ויש שם מי שמטפלים בזה
בתקן מלא. עכשיו שוב, לא באתי להגיד, יש שם הרבה יותר מדי לבכות ולהגיד, אין, יש מספיק תקנים בממשלה, אני לא באה להגיד, צריך עוד תקנים, צריך לבוא ולהבין שזה משהו שצריך לטפל בו, זה לא משהו שמטפל בעצמו. וכדי שזה יגרום, המנכ"לים צריכים שיהיה להם מספיק לחץ מבחוץ, שהם יבינו שזה משהו שהם נמדדים לפעמים, שזה משהו שהם מבוקרים עליו וכו'. זהו, אני סיימתי. זה היה יותר מבולבל ממה שרציתי, אבל אני מקווה שהעברתי את המסר. שאלות, רגע, הייתה כאן שאלה של... סתם, משהו פיקנטי כזה. כן. הייתה לכם התערבות בסיפור הזה, שסטודנטים למשפטים רצתה לדעת מה התקציב של בית ראש הממשלה, שאז את כל ה... זה לא, א', סתם אני אגיד לכם, זה אף פעם לא סטודנטית, זה התנועה לחופש המידע, זה תמיד נחשבה יותר טוב, זה סתם, אבל בסדר. תמיד לסטודנטית קוראים בלונה. אבל, מה זה? תמיד לסטודנטית קוראים בלונה. סטודנטית בהנחיית ה... אז הסיפור עם ההוצאות של המדינה, הם הוציאו את זה לתקשורת לפני שהם הגיעו אלינו. אני כן אגיד לזכותם של משרד ראש הממשלה, שהוא כן משרד קשה בתחום של חופש המידע, שאגב, הם מסרו את המידע לפני שהוגשה את העתירה, אמרתי את זה גם לאלונה. פשוט זה ממש היה באותו יום, הם העבירו את העתירה, העתירות לא מגיעות ישר לבית משרד ראש הממשלה, הם הגיעו כיום לפרקליטות. אז עוד לפני שמשרד ראש הממשלה בכלל ידע על העתירות, הוא העביר את החומר. אגב, וזה עוד נתון מעניין שאני גם תמיד אומרת אותו למשרדים, עוד סיפור מעניין מאחורי הקלעים, שהם הגישו בקשה להוצאות גם לבית הנשיא וגם למשרד ראש הממשלה. אם ראיתם את ההוצאות של בית הנשיא, הם הביאו את זה ברמת פירוט הרבה פחות מוצלחת ממה שבית ראש הממשלה הביאו. אבל ושאלתי את אלונה, למה לא תקפתם אותם? אז מעבר לזה שכנראה אי אפשר היה למצוא את הפיקנטריה, זה אני אומרת לכם, אבל, ויכול להיות שלא הייתה פיקנטריה, אני לא יודעת. אבל אחד הדברים שהם אמרו, הם אמרו, כן, רק בית הנשיא העביר לנו את זה תוך, לא יודעת שמה, שבועיים. ומשרד ראש הממשלה גרר אותנו חודשיים. ולכן אנחנו נכנסנו במשרד ראש הממשלה, מבחינתי זה סיפור מצוין, כי אני אומרת אותו לרשויות, מה שגם נכון, כלומר זה נכון שיהיו כותרות וכו', וזה לגיטימי אגב, זה בסדר. זה חלק מהמטרה של חוק חופש המידע, לבקר את הרשות. אגב, אני לא יודעת מה אתם יודעים, אבל שנה אחרי זה הוצאות בית ראש הממשלה פחתו ב-800,000 שקל. אז זה הוכיח את עצמו. וגם ראש הממשלה, שהיה מאוד אנטי ויצא כנגד התנועה גם באופן אישי, בסופו של דבר הוא הבין והוא הפנים את הביקורת שהייתה שהוא מאוד לא אהב, אבל הוא הבין אותה, הוא הבנים אותה. אז זה אחד הסיפורים הטובים שאני מראה להם, אני אומרת, במקום להיות תקשנים, הרי תצטרכו למסור את המידע, כי החוק מחייב, ואנחנו נחייב אתכם, והפרקליטות, ואנחנו, אמרתי פה גם, אנחנו עושים יד אחת לפעמים עם הפרקליטות, ואנחנו אומרים להם, אם אתם לא תמסרו את המידע, לא נגן עליכם בבית משפט, כי זה הסמכות שלנו, שלנו כמשרד המשפטים. שוב, רק במקרים החריגים שאתם צריכים להגיד. מה זה? אשתו גם הבינה? יורי, אין את ההוצאות. אשתו גם מה? הבינה או ש... לא יודעת, תשאל אותה, לא יודעת. אבל בקיצור, הדברים הללו הם באמת... שכחתי מה, רציתי להגיד, לא משנה. את, כאילו, באמת כדי להגביר את כמות העתירות, מה, כאילו, סתם, את מעודדת שכל בן אדם יגיש נניח עתירה לתקציב בעירייה שלו? דבר ראשון, אני לא, אני, בוא נאמר ככה, מבחינתי עתירה, בתור משפטנית אני אומרת... לא, אני אקבל לבקשה. בבקשה, אוקיי, לא. כי עתירות, אני נגד עתירות, שוב, כי זה פשוט דורש מהאזרח עלויות וזמן, זמן ממוצע של הכרעה של בית משפט בעתירות מינהליות בחופש מידע הוא 8.5 חודשים. העלות הממוצעת לעותר הוא 20,000 שקל, אז אני לא, אני מאוד הייתי שמחה שהיה, ואגב, זה גם מה שאנחנו הצענו ומה שביקשנו, שיהיה כלי אחר שבו אזרח יוכל לבוא ולהתלונן על רשות לגופו של עניין, ולא יצטרך ללכת לבית משפט, אבל אנחנו לא יודעים מה יחריב. רגע, מה זה, איך אתה כסף ל-20,000 שקל אם אתה נמצא? כן, יש מה שנקרא הוצאות בית משפט, זה תלוי בשופט, לפעמים הוא מחזיר את הכל, לפעמים הוא לא מחזיק, שוב, זה תלוי. אומרים כאן הוא לא מחסות, זה נדיר שנותנים הוצאות. אז אתה שאלת בסדר, אז אני גלשתי לעתירות, אתה אומר מה שאני מעודד, כן, אני חושבת שככל שיוגשו יותר בקשות, זה ידרוש מהרשות לעשות חשיבה יותר... ממה שבדקנו סתם, מה שעיריית תל אביב, כאילו הגישו בקשה בזה 2008, ובאמת נכנסתי לאתר של עיריית תל אביב, וראיתי כאילו תקציב מפורט לא רע בכלל, או ממש טוב. לעומת זאת, בדקתי את העיר שלי, פתח תקווה, וכן הצלחתי למצוא מה סך הכל,
אבל לא הצלחתי כאילו להבין איך אני כאילו רוצה להשוות את זה. הוא לא מצאת את הדור פה בקשות סיבתיות. כן, אז אני אגיד ככה, התשובה הקלה והקצרה שלי להגיד שרשויות מקומיות הן לא תחת אחריותי, אז אני לא יודעת, אבל אני לא אעלה בציניות כזו. הם לא, אנחנו בגלל שזה בהחלטת ממשלה, אז אנחנו לא יכולים להיות... אנחנו לא יכולים, אין לנו שום סמכות על רשויות מקומיות, זה מחייב תיקון חקיקה, שאם יקרה מתי שיקרה. אבל לגבי השאלה שלך, באמת המדיניות, גם אנחנו משווקים את אדיר שטיינר, הממונה חופש המידע בעיריית תל אביב, כי הוא באמת, הוא הצליח להוריד את כמות הבקשות מ-300 בשנה ל-30. איך הוא עשה את זה? כל באמת שלוש, כמו שאמרתי, כל שלוש בקשות שחזרו על עצמם. הוא דאג להעלות את המידע באופן המפורט ביותר שאפשר לאתר של העירייה. ואז פעם הבאה שהיו מבקשים את המידע, הוא לא היה מחשיב את זה כבקשה כמו שמידע. והוא אומר, לכו תראו את הקישור הזה והזה. או שלא היו מגישים, הם מוצאים את זה פשוט באתר. מה זה? לא היו מגישים, פשוט מוצאים את המידע הזה באתר. נכון, או שמראש היו מחפשים והיו מוצאים את זה, נכון. אין לי, לצערי, אין לי שום דרך לייצר סטנדרט ברשויות מקומיות. מה שאנחנו מנסים לעשות ברשויות מקומיות זה א', להראות דוגמה. כלומר, אנחנו כן מפנים בכל ההדרכות שלנו ברשויות המקומיות, ואנחנו עושים הרבה הדרכות שמה, אנחנו אומרים להם, בואו תראו את הסטנדרטים שקבענו לממשלה ותנסו להעתיק אותם, ואז, והרבה פעמים עושים את זה כי אין להם שום כלי עבודה אחר, כי אף אחד לא ייצר להם כלים אחרים. אז אני כן מקווה שגם כשיהיה את הדוח השנתי שלנו ואנחנו... נפרט בדיוק איך צריכים להיות תוצאות, אז שגם הם יבואו וילמדו. דרך האתר אפשר להגיש לרשויות המקומיות? כן, כן, כן. לרשויות מקומיות כמעט יש לנו את כולנו. ולמרות שאתם כאילו לא מטפלים לי. לא, אנחנו, האתר, אנחנו גם לא רואים את הבקשות. זה פשוט כלי שבנינו בשביל האזרחים, כי מה שקרה לפני כן, כל פעם הם היו צריכים לחפש בכל רשות מקומית או בכל רשות ציבורית בכלל, מי הממונה ולמצוא את הדף וכל מה. אתם רוצים להגיש בקשה שעת חופש מידע? תיכנסו לאתר, תוכלו בקלות. אגב, אני אומרת לכם, בטופס המקוון יש לנו כ-680 רשויות, אוקיי? הסיבה שהם לא כולם נמצאים בוויזארד, באשף, כי באשף הסכמנו להכניס רק את מי שיש גם את דרכי התשלום. כי אמרנו, אזרח שעושה פעם ראשונה את התהליך, אנחנו רוצים לבוא וללכת איתו צעד צעד. ואם אנחנו תוקעים אותו ואומרים, טוב, לשלם, לך תתקשר ותשאל, אז אנחנו פספסנו את המטרה. ולכן נכנסנו לשם רק, ובאמת עדיין מדובר על 375 רשויות והרשויות המרכזיות. בטופס, מי שרוצה להגיש את הבקשה בטופס, אנחנו כן נתנו הנחות, ולכן גם מי שלא נתנו לפרטי התשלום, אנחנו מאפשרים את השימוש בטופס, ורק אומרים תצרף את התשלום ששילמת ככל שאתה צריך לשלם. אגב, שם יש כמעט, זה כמעט 70% מהרשויות, וזה גם הרשויות המרכזיות, באמת המרכזיות שלו. אבל רגע, עידו לדעתי היה פניך. עידו, תמיד לפניי. לא, רק תפשיר פשוט את השאלה הקודמת. אז באמת יש בעיה מאוד חמורה שבערך 80-90% מהרשויות המקומיות מסתכלות ולתת את השורות העליונות, זה תקציב השאלה. סך הכל, הכנסות קצרות וזהו. השאלה אם בסדנה ואולי שביל ומערכת שמיתה, יש... איך את רואה את הצעדים שאנחנו צריכים למכות כדי באמת... לאכוף סטנדרט הכי יותר טוב. אז אגב, ישבתי עם, לא, אז אני אומרת, ישבתי עם גליה ואחד הרעיונות שזרקתי לה, ואנחנו כמובן נסיע במה שאנחנו יכולים, זה באמת, הם עושים רי את המדעת השקיפות ברשויות מקומיות, אז אמרת... מדעת שקטות. לא, יש שקיפות, יש להם גם, יש להם מדעת השקיטות של המדינות, ויש להם, הם עושים מדעת שקיפות של העיריות, הם לא עושים של כל הרשויות המקומיות, הם כל שנה מרחיבים את זה. אחד הדברים שאמרנו, עם כל הכבוד למדד הזה, אגב שהוא אפקטיבי, אנחנו שומעים את זה גם מרשויות מקומיות, הם רועדים באמת כאילו מהמדד הזה, אבל כן אמרנו, תייצרו איזשהו סטנדרט של מה הייתם מצפים לראות, כי גם את זה שמענו מרשויות, האמת, נכון, שמענו את זה ביום שהיינו יחד, הפגישה שלי עם גליה הייתה לפני, ואמרתי לה את זה עוד לפני ששמעתי את זה, ואמרתי, בואו תכתבו את הסטנדרטים, ותגידו מראש מה הייתם מצפים, כדי שמישהו יקבל 100. תייצרו מראש את הסטנדרט שמישהו ייקח את החוברת שלכם או את הדף או שניים. כן, לגמרי, יש לי אישו. עדיף שיהיה קצר. אז נכון, אז גליה אמרה שהם דווקא, כנראה הם יאמצו את הרעיון, כי הם כבר הלכו על הטיקט של הרשויות המקומיות. אני יכול שם של רשות שמפחדת מהם? ואני מקווה, מה זה? שם של רשות שמפחדת מהם? כל השמות שמורים במערכת, אבל לא, לא, אני צוחקת. לא, בפירוש אנחנו ראינו את זה. אתה יכול לראות את זה, כי אתה יכול לראות בעיריות, אני פשוט לא זוכרת מי היה מקום ראשון.
אני זוכרת את אלה שהיו במקום גבוה ששמו את זה בדף הראשי של אתר האינטרנט שלהם, הנה עיריית הרצליה, הכי שקופה, או עיריית, אני פה פשוט לא זוכרת את השמות. לא, לא, לא זוכרת. זה בסדר, איזה ירושלים בתל אביב, הם מובילות. והיו, אני מנסה לזכור שאני לא מחסן מכם, אני פשוט לא זוכרת, אבל אני זוכרת ממונים שסיפרו לנו על מה קרה כשהמדד התפרסם ואיזה צעקות הם חטפו, כשלפעמים אגב, גם לא בצדק, כי לפעמים נגיד מודדים גם את נושא של פרסום הפרוטוקולים של המועצה, של הרשות המקומית, שאין להם שום נגיעה לזה, זה לגמרי תחת המזכיר או תחת המנכ״ל, אבל רואים מדד, שקיפות, אז צועקים על המדד. כן, יש עם ג' שתי הערות. קודם כל, יש לכם את ה... צריך לחפור כדי למצוא את הלינק של רשימת העמותות שזכאיות לפטור. עמוד... שימו אותם בעמוד הראשי, בבקשה. אני מפנה לא, זה כל כרגע... הזמן. לא, אז תראה, כרגע יש לנו באתר באופן כללי. נכון, תחת שימי. קובץ PDF כזה נחמד. זה שניים, שלושה לחיצות, ואני כל פעם מחדש את הרבה שם. תעשה לי, אבל תרשם לי מייל קצר, כי אנחנו בלי מתכנית את האתר. לא, אני צריך לי ביטלי כבר, אבל כאילו, אצלכם... אני אשלח לך. לא, תשלח לי רק מייל קצר, אין בעיה. יש לכם נהלים כתובים לאלה ולאלה מצוינים. לא נראה לי שבכלל הממונים מכירים אותם. לא, דווקא פה אני חולקת עליך. מכירים אותם, אנחנו מתכתבים, זה כבר נמצא בעתירות. לא, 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 שאני מדבר איתם ברשות. רשויות מקומיות זה... אם היה... תראי, אני יכול להגיד לך... אני לא אחראית על רשויות. לא, אבל... מי שעבר אצלנו... לא, היא אחראית אבל לעבור. אני פניתי, הם לא יודעים שהם חייבים לתת את הקובץ באקסל. כאילו, יש מין כזה תרבות משרד הפנים של לסרוק לפי-די-אפים, היא כמעט מושרשת לכל, כאילו, לכל... אתה רואה למה אתה אומר שלא מטמיעים דברים ברשויות? מטמיעים לגמרי, זה מדיני של משרד הפנים. יש תקווה. כן. מה, אבל לא משרד האוצר אותו דבר? לא כמו ברשויות המקומיות. תלוי, זה גם משרד אחד. 255 רשויות מקומיות עושות אותו דבר, זה מכה אחרת. זה... תגיד את השם, לא מחייבים אותך, זה מפלאים. תראה, אבל אני אגיד... תראה, א', הנהלים האלה לא... אמיתית, הם לא מחייבים מבחינה משפטית את רשויות מקומיות. ביקשנו בזמנו ממשרד הפנים שיהפכו אותם לחוזרי מקל. קל מאוד להפוך אותם לחייבות, אם משרד הפנים היה מאמץ אותם לחוזר מנכל. יש התנגדות של משרד הפנים לאכוף את הנושא של חופש המידע, לא בגלל שהוא אנטי חופש מידע, אלא כי הם אומרים, יש לנו כל כך הרבה בעיות עם רשויות מקומיות, אז כרגע חופש מידע הוא פריבילגיה בשבילנו. אני... לא, בסדר, אני לא, לא, אני אומרת, אני לא... אני לא כרגע באה לב, אני אומרת לך, זה המצב. כל מקום שאנחנו מפגשים עם רשויות מקומיות, עם ממונים, אנחנו משבקים להם את הנהלים. יש לנו קורס קצר שאנחנו עושים להם של לממונים, עשינו מחזור אחד, אנחנו בינואר. את אומרת שהנהלים לא מחייבים אותם, לא החוק לא מחייבים אותם. מה זה? הנהלים לא מחייבים אותם. אבל הרעיון שלנו שהנהלים, ואנחנו מתחילים לראות את זה בעתירות, שבעצם הנהלים יהפכו להיות סטנדרט מחייב לכולם. אחד בגלל שיראו אותם וככה יצפו, והשני הוא, כי כבר התחילו להגיש כל מיני נהלים שלנו לעתירות חופש מידע. וברגע שיהיה פסק דין שיגיד, כפי שכתוב בנועל זה וזה, זה גם יהפוך להיות, אבל זה תהליך. נכון, הייתי שמחה שהיינו מעבירים את זה דרך חוזרי מנכ״ל, אבל זה לא יהיה. הניסיון מראה שתמיד מי שאתם צריכים לפנות עליו כדי לחנך אותו, זה את היועצים המשפטיים. גם אולם אנחנו עובדים. כי הם אלה שבסופו של דבר מקבלים את הפניות היותר מורכבות, ואחר כך רואים אותם. אז א', דווקא, גם עם היועצים המשפטיים אנחנו עובדים, גם עם רשויות מקומיות, כולל שהופעתי פעמיים בכנס שלהם. אגב, אני אומרת גם לכם, אם אתם נתקלים יועץ משפטי ממונה, אתם יכולים להגיד לו גם אם הוא לא מכיר אותנו. דברו עם היחידה לחופש המידע, זה קורה, היו לנו כמה פונים שהפנו אותם לדבר איתנו. ואז דיברנו והם שכנענו אותם תאגידי מים, נגיד שלא הסכימו למסור כל מיני מידעים, ואז דיברנו איתם למרות שלא היה ממשק קודם, והצלחנו לשכנע אותם בעניין. עוד מה שלגבי המידע שלכם של כל הממונים. כי נראה לי שאנשים, זה, אני אגיד, כל מי שרוצה שאלות אני אשאר פה. כל שאלה שיש לכם, בין אם במסגרת העמותה, בין אם במסגרת פרטית או כל דבר, אנחנו אפשר קל למצוא אותנו, יחידה המשפטית חופש המידע, או FOIU, strudeljustice.gov.il, Freedom of Information Unit, strudeljustice.gov.il. בשמחה, כלומר, יש לנו מתכתבים, מה זה? אנחנו יושבים בירושלים, כן. ארבעה עובדים, אגב, כאילו, אבל עושים רעש. אז זהו, אז תודה רבה על ההקשבה, ושיהיה לכם בהצלחה. שהרשויות והמשרדים לא ידעו שאתם ארבעה.